מדוע אנחנו קוראים את מגילת רות, סיפורה של גיורת מואביה שנישאה בסופו של דבר לבועז, ככה שלומר, לא בועז אלא בועז, שופט בישראל. וזאת דווקא בשבועות אנחנו קוראים זאת, שזה החג שבו אנו חוגגים את מתן התורה בהר סיני. אז הנה על הקשר בין חג מתן תורה למי שהצטרפו מרצונם אל העם היהודי, הכל בכתבה של מוריה לפיד וחמוטל שובל. 当时10月9号晚上呢，这个德国人。כשצ'ינצ'ין יחוליה עמדה לפני בית הדין, שאלו אותה הדיינים איזה שם יהודי רוצה, והיא אמרה שהיא רוצה בשם יחוליה. אמרו לה, מה זה דבר? זה לא נשמע במקומותינו השם יחוליה. אז היא אמרה להם שזה שם מהתנ"ך. והדיינים היו נחרצים בדעתם שאין שם כזה. והיא התעקשה, יש. הביאו תנ"ך והיא ניצחה. צ'ינצ'ין נולדה בסין לפני 24 שנים. מסורת משפחתית העידה שהם צאצאים של יהודים, וכשבאו נציגים מארגון שווי ישראל, היא לא היססה להשאיר את הכל מאחור. את מתגעגעת לסין? כן, להורים שלי וגם לאוכל שמה. יכול היא עברה תהליך גיור, וכיום היא מדריכה קבוצות בסיורים בארץ, בעיקר כאלה שיש לה איתה מכנה משותף. הרגשתי שזה בית שלי. וגם בסין זה בית שלי. אני רוצה לעשות משהו בין קשר לשניהם. גם נינה הגיעה לארץ מסין. היום היא באה למשרד הפנים לחדש את תוקף הדרכון לקראת ביקור מולדת. המשפחה עדיין שם, וגם חלק ממנה. ולמה לא החלפת את השם? יש, אני בת של המדינה, וגם בת של הסין. בעצם הם פנו אלינו, או באופן ישיר או באופן עקיף. אף אחד מהם לא התגלה ולא הומצא על ידינו בעקבות חיפושים או חיתותים. בחג השבועות מקובל להעלות את הגרים על ראש שמחתנו. רות המואביה נחשבת לגיורת הראשונה בהיסטוריה, ובחג שבו קוראים על מגילת רות, לא נותר לנו אלא לזרום. בכל שנה מתגיירים בארץ כ-5,000 עולים, כמחציתם הגיעו מאתיופיה, רבע מהם מגיעים מחבר העמים, והרבע הנותר מרחבי העולם כולו. מקום הזה של הגר, שהוא בא מתוך בחירה חופשית מוחלטת, מתוך חיפוש אישי שלו והחלטות אישיות שלו, שבעצם אין שום דבר שקופה את זה עליו, זה מקום מאוד רענן ואותנטי, והרבה פעמים בחוויית המפגש איתם אני מקנה. אני מקנה במקום הזה של הרעננות הזו והחוויה הדתית העוצמתית שאין בה ציניות, ולא שאין בה עומק, אבל אין בה את הלבטים שלנו. יש לבטים אמוניים של עומק, אבל יש רגש רענן וחי שהוא לא סובל מכל המחווים והמחלות שלנו.